ערב טוב לכם, יום שלישי בשבוע. איזה בוקר היה לנו היום, במיוחד אם אתם גרים במרכז. הרבה מאוד גשם ב-4-5 שעות, בין 30 ל-50 מילימטרים של גשם באזור גוש דן. וזה נותן להם פור מצוין לקראת המערכת שתתחיל, המערכת היותר רצינית, האירוע יותר משמעותי, שיתחיל בחצי השני של הלילה ועד סוף השבוע, וזה מעמיד אותם במצב ממש ממש טוב. גם באזורים אחרים בארץ ירד גשם לא רע בכלל, בין 10-20 מילימטרים של גשם באזור השרון למשל, גם בצפון בין 10-20 מילימטרים של גשם, ויש לנו עוד כמה שעות של פה ושם ממטרים מדי פעם, בעיקר בצפון, יכול להתפלח לו גם איזה ענן לאזור המרכז, אבל הדבר האמיתי מגיע היום בחצי השני של הלילה, ועכשיו אנחנו נדבר על שלג כמו שהבטחנו ביום ראשון, בואו נראה איפה ירד שלג, מתי, אם בכלל, בואו נראה, כמובן חרמון, מהבוקר היום כבר החל שלג שם, עד שבת, מהחצי השני של הלילה הקרוב, ועד שישי בבוקר, ממש סערת שלגים, הסערה של השנה, או בכלל של השנים האחרונות בחרמון, באמת כמויות גדולות מאוד של שלג, ככל הנראה יגיעו שם למשהו בין ה-2-2.5 מטרים, עד יום ראשון, שזה המון, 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 הרבה שנים לא, לא הייתה לנו כזו כמות של שלג בחרמון, קצת יותר נמוך, צפון רמת הגולן, ממחר בצהריים, עד שישי בצהריים, שזה אומר יומיים שלמים של שלג שיכול להרים לכמה עשרות סנטימטרים, ממש ממש משהו שלא לא, לא רגילים אליו שם באזור הזה, הרבה שנים כבר לא ראו את זה. פסגות הגליל, אם אנחנו מדברים על מירון, הפסגות היותר גבוהות, השכונה הגבוהה בשכונות הגבוהות בצפת, 900 מטרים, מחר בערב אפשר להגיד שהשלג יהיה ממש ממש משמעותי, שיערם לכמה סנטימטרים, אולי כמה עשרות סנטימטרים אפילו, 10-20 סנטימטרים. זה באמת בשכונות הגבוהות של צפת ובפסגות היותר גבוהות של הרי הגליל. עד שישי בצהריים, זאת אומרת חלון הזדמנויות לא רע בכלל, בכלל, לא היה לנו כזה זמן, כזה דבר כבר הרבה זמן. פסגות הרי המרכז, טוב אם אנחנו מדברים על הרי השומרון, גוש עציון, הרי יהודה, אנחנו מדברים על חלון הזדמנויות יותר קצר בין חמישי בבוקר לשישי בבוקר, 24 שעות, שיכול לרדת שם השלג, שיכול גם להיערם, בעיקר מעל 900 מטרים, זה נכון לגבי הרי המרכז, ונשארנו עם ירושלים, שהיא האחרונה מבחינת הסיכוי לשלג, שאם ירד שלג זה יהיה בין חמישי בצהריים לשישי בבוקר, כלומר בערך חצי יום, וגם כרגע, זה נראה, כמו שזה נראה כרגע, זה בעיקר יש שלג באוויר, לא משהו שיתפס, לא משהו משמעותי, שלג באוויר, אולי שלג מעורב בגשם, גם אם יתפס לזה שכבה דקה או לא יחזיק הרבה זמן מעמד, כי צפויים הרבה משקעים, וכנראה שלא יהיה מספיק קר, אבל גם אם יתפס וגם אם יערה מעבר לזה, מה טוב, אנחנו רק נפרגן. בואו נראה מה קורה מהחצי השני של הלילה, הלילה. אז השקע, הדבר הזה יושב מעל קפריסין, שקע קפריסאי, אנחנו קוראים לו החזאים. אוויר קר מאוד בשכבות הגבוהות של האטמוספירה, רוחות מאוד מאוד חזקות, השקע מאוד מאוד עמוק. כל הזמן, רוחות מערביות, חזקות מאוד, יכולות להגיע למהירות של בין 80 ל-110, 120 קילומטרים בשעה. המון המון עננים, גשם, סופות רעמים, ברד, סכנת הצפות, שלוליות ענק, שיטפונות, סכנת שיטפונות בנחלי הדרום, הרבה מאוד שלג, הרבה מאוד גשם שצפוי לרדת בערים, עשוי לרדת ולזרום כלפי מטה וליצור שם שיטפונות. תשימו לב לדברים האלה, וזה נכון גם להלילה, גם למחר, גם לחמישי, ורק בשישי זה הולך ונרגע. בואו נראה מה קורה מבחינת טמפרטורות. אתם זוכרים את צפת לפני יומיים בחום של יום ראשון עם 23 מעלות, 5 מעלות מקסימום מחר, שלג משעות הערב ככל הנראה בצפת באופן כללי, 7 בקצרין, סוער מאוד, 13 בחיפה, 15 בתל אביב, 6 בלבד בירושלים מקסימום. זה לא מספיק כמובן לשלג, הטמפרטורה כנראה לא תרד מתחת לזה. 15 ברמלה, 16 מעלות בבאר שבע, שם מעונן חלקית עם קצת אובך. הגשם מגיע לשם בעיקר בחמישי בבוקר, למרות שיכול לטפטף גם מחר במהלך היום, ובאילת אביך עם 22 מעלות, שם הגשם אם יגיע, יגיע רק בשבת, תכף אנחנו נראה את זה. הנה מה קורה ביום חמישי, סוער מאוד, שלגים בערי הצפון, גם בערי המרכז, סכנת הצפות, סכנת שיטפונות. שישי זה פחות סוער, פחות קר גם, אבל עדיין גשם מדי פעם, צפון מרכז, עדיין סכנת הצפות ושיטפונות. בחצי השני של שישי הגשם מתרכז בעיקר במרכז ובצפון הנגב. בשבת שאריות יכולים להיות גשמים קלים בעיקר במרכז ובדרום, אפילו עד אילת יכול לטפטף שם, וזה משהו שמזמן כבר לא ראו. וביום ראשון התחממות קצת יותר ניכרת, בלי גשם, וזהו זה, מערכת הזאת מאחורינו. אתם תמשיכו כמובן לעקוב אחרינו כאן באתר התחזית, אנחנו מעדכנים פעמיים ביום את התחזית הכתובה בתחזית.co.il, ערוץ מזג האוויר שלכם ברשת. מי שרוצה להתעדכן קצת יותר וקצת יותר קרוב לאירוע, מוזמן לצפות מחר בבוקר בתוכנית יום חדש בערוץ 2,
אנחנו ננסה לפרט שם כמה שיותר לגבי שלג בערי המרכז, שלג בערי הצפון, איפה, למה, כמה. נעדכן מבחינת כמויות משקעים. שימו לב, היה מאוד מסוכן לרחצה. מי שיוצא לבלות, סעו בזהירות. סכנת החלקה כמובן בכבישים. אנחנו נחזור ונעדכן ביום חמישי בערב ונראה מה קרה עד אז. נקווה שירושלים באמת יראו את השלג הזה שהם כל כך מייחלים לו כל השנה. נתראה יום חמישי, חבר'ה. סעו בזהירות, להתראות. לילה טוב. ביי ביי.